די אנשים פה מצויים ביותר מדי, יותר מדי מצוקה, זה לא כל כך, זה לא כל כך ציני. מכבד את היושב ראש. אני מכבד מאוד את המעמד, גברתי. אני רוצה לומר לגברתי, שגברתי, שכל החברה האלה שנמצאים פה לא מכבדים את המעמד של הבחירות, מכיוון שאלה לא בחירות חופשיות ודמוקרטיות, כאשר יש מפלגות שמקבלות 200 מיליון וזמן שידור בניגוד לחוק, ואנחנו מקבלים אפס. זה לא כיבוד של התהליך הדמוקרטי.